אז מה קורה, אפי? יאללה! מה ברוך שלומך? השם, ברוך השם, מה שלומך, רומן? וואו, מדהים. פעם ראשונה שלך? פעם ראשונה שלי, כן. אני הייתי פעם מנוסה, אבל לא באופן כזה אמיתי. אז איך אתה מרגיש? איך הייתה הדרך לפה? הייתה פקוקה, כמו כל המדינה הזאת. 50 דקות מפתח תקווה לנס ציונה. מדהים. מטורף. וזה כבר 10 בבוקר, לא תגיד הפקקים של 8. כן. שזה רק הולך ומדרדר לצערי, אבל בסדר, זה המדינה שלנו, אנחנו אוהבים אותה. כן, כן. אז על מה באנו לדבר היום? באנו לדבר על אימון, אמונה. ואמון, שזה ואמון. החלק הכי חשוב בין בני אדם, אני חושב. כן. משהו שמאוד קשה היום לתת אותו ולקבל אותו. חד משמעי. במיוחד עם כל נקרא לזה, הסחות דעת והריגושים שיש לנו, אם זה מהאינסטגרם, מהפייסבוק, מכל מקום, רילס שקופץ פה, איזה טרנד שמתפוצץ ודברים כאלה, אז מאוד קשה רגע להיות בקונטרול ובמקום שלך. מסכים, חד משמעי. ספר לי קצת על עצמך. איפה נפגשנו, תזכיר לי? אנחנו נפגשנו בפרויקט X. נכון. בלעז קוראים לזה פרויקט X. זה תוכנית להכשרת יזמי נדל"ן בארצות הברית. התחלנו אותה לפני חצי שנה. חצי שעה זה גם טוב. לפני חצי שנה, טיפה יותר, וברוך השם, שנינו עלינו כבר על נכסים, אתה כבר על שניים. ברוך השם, לאט לאט ומתחילים, מתקדמים. ככה יש עוד הרבה רעיונות מעניינים, אחד עם השותף שלי והכל. תשמע, העסק הזה לוקח בערך 3 שנים לבנות אותו. כן, רוברט אומר עד 5 שנים. עד 5 שנים. תן כן. לזה פרוש, אם אתה לא מצליח, אז תפרוש. כן, אבל- תמיד יש גם את הלחץ הזה של יואו, עדיין לא, מה קורה? כאילו, אני רק על נכס אחד, ומה, איזי, מה אתה, לאיפה אתה רץ? הכל בסדר, זה לוקח זמן, זה פליפ. רנטל, אוקיי, באת, סרקת איזה 5,000, 10,000 דולר, עשית כמה, איזה קוסמטיקה, ויאללה, סבבה, אבל פליפ, זה... לוקח זמן והתעסקות. לוקח זמן, התעסקות, לחץ, פתאום ההוא נפטר, פתאום היא נפטרה, אל תשאל בכלל מה קרה אצלנו. מה אני אגיד? הבית שלי שרוף. וואי, אבל זה טוב, זה... זה מלמד, חד כן, משמעי זה כן, מלמד, כן. אבל שוב, ככה אני רואה כל דבר בחיים. אני תמיד מזכיר את זה שהסבא של KFC בעצם גילה את המתכון בגיל מאוד מתקדם, באזור גיל 90. אז מי הלכנו שדי מהר? נכון, נכון. אם לאלוהים לקח 6 ימים לברוא את כל מה שקיים, אז יש לנו זמן. 10 הכל שנים בסדר. בערך, 10 שנים בערך לקח לו רק לשכנע אנשים שיקנו את המתכון שלו בכלל. בדיוק. כן. זה אותו סיפור יש עם הכותבת של הארי פוטר, ואיך אומרים, לא חסר דוגמאות בחיים שלנו. כן. מה הקשר שלך לעולם האימון, התפתחות אישית? איפה זה תופס אותך, מאיזה גיל, איפה? כי בדרך כלל, שוב, זה האובייס, כן, אני אהיה פה סטיגמטי, אבל דת והתפתחות אישית הרבה פעמים פחות הולכת באותה הדרך. זה התחיל בכיתה י'. אני לא נולדתי דוס, לא נולדתי חרדי. וואו, כן, אוקיי. אני בעל תשובה. עדיין חוזר בתשובה. כמובן, זה אף פעם לא נגמר. כן, ועלינו לכיתה י', וגילינו עולם שנקרא עולם המסיבות בתל אביב והכל, כן, היום כל ילד בן 12 כבר יודע מה זה. נוסע עם הרכב של אבא שלו למסיבה, כן? אז היו לנו הסעות, אתה יודע, מוניות שירות, אוטובוסים, היינו מגיעים, והיה דבר שנקרא סלקציה. נכון. אוקיי, עכשיו, היה לי שיער אז, היה לי הרבה שיער, ואני עומד עם כולם, הייתי נמוך כזה, וקנינו כרטיס מראש, במחירה מוקדמת, זה היה בתל אביב, ברחוב קיבוץ גלויות, וראיתי אנשים נכנסים ככה, זה שמכרנו לנו את הכרטיס, הכניס אותנו, ואז ראיתי שהוא נכנס בחינם, והוא נכנס בחינם, והוא נכנס בחינם, ובאתי, אמרתי לו, תגיד, איך נכנסים בחינם? אז הוא אמר לי, תביא 10 אנשים, תכנס בחינם, על כל 10 אנשים יש לך חינם. מדהים. שבוע אחרי זה הבאתי לו 30. וואו. כן, ואז בסופו של דבר נהיינו שותפים, וואו, ממש כן, התקדמת. זה היה עד גיל צבא, משהו כזה, ותמיד היה בי את המשהו היזמי הזה של לקחת משהו, כאילו, אוקיי, אני רואה את זה, איך עושים את זה?
אוקיי, אז בואו נעשה את זה. זאת אומרת, פשוט וקל. ותהליך בצבא חזרתי להניח תפילין. אוקיי. והתחלתי טיפה להתחזק, אבל עדיין לא שבת וכאלה, כי הייתי בעצם לבד. מה קורה לבד? זאת אומרת, לא היה לי מי לשמור שבת. ניסיתי לשמור שבת. שהמשפחה כולם חילונים, כולם... כן, הייתי מטפס על הקירות, אני אומר לך, הייתי כותב, למרות שאסור, כן, כותב, כאילו, אסור פלאפון, אני אכתוב על דף, לא משנה, כאילו... כמה שאפשר. כן, כמה שאפשר, ואין, זה היה בלתי אפשרי. אני אומר לך, רומן, זה היה בלתי אפשרי. וסיימתי את הצבא וטסתי לחו"ל, איזה חודשיים, משהו כזה. שם הכרתי את חב"ד, לא הבנתי... זה ככה פרטית גם, יש פה תמונה של הרבי, זה בכלל... מדהים, בצד שלך. אני לא הבאתי את זה, זה היה פה. הרבי פה. אז ראיתי את חב"ד, ולא הכרתי את הרבי מלובביץ'. 20 שנה אני גר בפתח תקווה, אני לא יודע, אתה יודע מה? המודעות שלי בכלל, אפילו יש את המדבקות הצהובות האלה, נכון? שאתה נוסע בכביש 4, אפילו את זה לא ראיתי, כאילו לא, אתה יודע, תחפש... לא היית קשוב. תחפש רכב טויוטה, תעשה עליו סקירות, הכל וזה, באינטרנט. שאתה תיסע בכביש. אתה נוסע בכביש, אתה רואה טויוטה, מלא טויוטה. לא תחפש, לא תראה. כן, אז כאילו מי חשב על זה, מי חלם על זה, מי... טוב, אז אתה יודע, תאילנד, נגמר הוויזה, וצריך לחדש אותה, וחידשנו אותה. הייתי נראה לא כל כך ישראלי, היה לי שיער פעם. פרוע. כן. ועלו שני חב"דניקים מאחורה שם, ועדיין לא קלטו שאנחנו ישראלים, זה היה חבר שלי, נתי ואני, ובשלב מסוים התחלנו לדבר עברית. אתם ישראלים והכל, באו לבית חב"ד, תתארחו וזה, כן. אכלנו וזה, שילמנו כל מה שצריך והכל, אינטרנט בחינם, זה בחינם, על הכיפק וזה, ראיתי תמונה של הרבי עם היד ככה, וזה, ולא קישרתי, כאילו, אוקיי, זה מישהו, צדיק או משהו. חשוב. אוקיי, לא הייתי מנותק, כאילו, הייתי תפילין והכל וזה. הייתי בגן דתי. אוקיי. גן עדינה, כן. וחזרתי לארץ, ואוקיי, צריך למצוא עבודה. נכון. אז הגעתי לחברה לשיווק מוצרים אורגניים, ואיך שאני נכנס, חב"דניק מולי. בא לי, אחי המלך המשיח, קוראים לי, ואני תקוע איתו 8 שעות בתוך משרד, ושם התחיל התהליך של התשובה. פתאום שואל פה שאלה, פתאום שם, כן. סיטואציה כזו, אחרת, איך מסתכלים. פותח יוטיוב, רואה את הרבי, בהלם מעוד סרטון ועוד סרטון ועוד סרטון, שעתיים, נסחף. ונסחפתי. ואז בעצם, טוב, זה סיפור שאם אתה רוצה שניכנס אליו עכשיו, אז זה כיף, כי לא, התחתנתי, וצפת, ופתח תקווה, ומשם הגיע העולם היזמי בעצם. אוקיי. זהו אז. והאישה כאילו שידעת שידוך כמו שזה? לא, אבל זה צריך להוריד בעריכה, את אשתי הכרתי בפאב. אוקיי. אוקיי, היינו שנינו לא שומרי תורה ומצוות. אוקיי, לפני. אני התחלתי, והיא לא בעקבותיי, פשוט למדנו יחד, ואיך זה, אברהם ושרה, כן? זה אברהם הולך, שרה היא קופצת, כן? אז היא דילגה. אוקיי. היא עקפה אותי, ואז אני הלכתי, כן, משכה אותי, ואז התחתנו. מדהים. והיום 4 ילדים. 4 ילדים, ברוך השם. שיהיו בריאים. אותו בת מצווה כבר, כאילו מטורף, כאילו אני רק בן רק 18, אתמול אשתך ילדה. אני בן 18, יש לי ילדה בת מצווה, זה מטורף, אחי, זה לא נתפס, זה לא נתפס, אתה יודע, לפעמים מסתכל עליהם שהם ישנים, ואני אומר, וואו, כאילו, וואו. מדהים, מטורף. סיפור באמת מעניין מאוד, כי שוב, כמו שאמרתי, מהידע שלי, ואני טיפה, אני כן תופס את עצמי חילוני מצד אחד, או חילוני מאמין. כאילו מעבר לשמור כיפור, ומארוחות חג ללכת לעשות אצל משפחה דתייה שאני מכיר, אז באמת כן מעניין אותי העולם הזה של, איך אומרים, של הצד השני, נקרא לזה ככה. אני מאוד באדם שאוהב לשמוע דעות, להבין, להתפתח, ללמוד, ואני חושב שמגיל קטן הייתה לי מודעות מאוד גדולה, גם לסביבה שלי, גם לעצמי, וידעתי להסתכל על דברים שאתה אולי, זאת אומרת, אני ואתה מסתכלים על הקרקר הזה, אתה רואה קרקר, אני רואה קרקר, אבל עם משהו. אתה מבין? כאילו, אני לא רואה את זה כמו שרואים את זה באופן בנאלי. זאת אומרת, החשיבה שלך
הייתה אותי. יותר בוגרת מהממוצע, של גילי. ועל פניו אתה נמצא בשכבה שלך, אם זה ביסודי, בחטיבה, בתיכון, בצבא, איפה שלא יהיה, אנשים רואים X, אתה רואה Y. בדיוק. בגלל זה היה לי גם קל בהכרח להתחבר לילדים, או אני אקרא לזה אנשים מבוגרים שכביכול מעל גילי, אם זה למצוא איתם נושאים משותפים, אפילו לשחק איתם. אני בוגר פנימיה צבאית של חיל הים, אורט ימי אשדוד, ותמיד הייתי מוצא את עצמי בכיתה ט' מסתובב, נקרא לזה ככה, עם החבר'ה של י"א. כאילו, או מדבר עם י"בניקים וזה, ולא סתם מדבר של הנה, אני חדש, אין לי חברים ודברים כאלה, כי היה לי את החבר'ה שלי, אביטל ואולג ועוד כמה אנשים ככה בחבורה שלנו בשכבה, אבל תמיד, לא יודע, היה לי משעמם איתם, אני אקרא לזה ככה, כי תמיד סקרן אותי לדעת או להגדיל, להתפתח, ובאמת, כל התהליך הזה בחיים שתמיד היה אני אקרא לזה את התחום הזה של התפתחות אישית, שאפילו לא יודעת איך לקרוא לזה או להסתכל על זה, והוא תמיד דחף אותי ללכת וללמוד ולרצות יותר, כאילו. כשסיימתי י"ב, אז הייתה לי אופציה להתקדם לי"ג י"ד, ובאתי לשאול את ההורים, ואמרו לי, כן, כאילו, תמשיך, כאילו, מה אכפת לך? זהו שעכשיו אתה הולך לצבא ונזרק באיזשהו חי לא ידוע, או שאתה ממשיך לי"ג י"ד ומובטח גם חיל הים, גם תפקיד טכני, גם אתה מקבל תעודה שתשרת אותך אחרי זה, ולא הייתה לי שאלה אם להמשיך את הדרך הזו או לא. לאחר מכן כמובן התגלגלתי, ואחרי הצבא בתפקיד מאוד טוב בחיל הים בבסיס עתלית, הלכתי לעבוד בהייטק, אינטל, קריית גת, כמו רוב ההנדסאים בגילנו, ובמקום ללכת לעשות מועדפת ב-6,000, קיבלתי 9.5 נטו כל חודש עם הסעות ותנאי והכל. אבל תמיד היה בי משהו שאמר לי, וואלה, אתה לא באדם של ביכולות. מה זה לא באדם של ביכולות? כאילו, עשית הנדסאי, אתה טוב עם הידיים, היית בחיל הים בתפקיד טכני, כאילו, זה שלך, אבל משהו תמיד זעק שם, זה לא שלך. וידעתי תמיד כן להקשיב. והרגשתי שמתי שאני אמצא את הרגע הנכון, אני אעשה את הסוויפט הזה, ואני אעבור ממכונות לאנשים. ושנתיים וחצי לתוך העבודה באינטל, בחברה אמריקאית שעד היום יש לי חבר שהוא חלק ממנה, כבר 7 שנים עברו, במאי הוא סוגר 7 שנים, שאני הבאתי אותו. הבנתי שאם אני ממשיך באותו מקום אחרי 2.5, איך אומרים, יהיה לי יותר כסף בבנק, אבל אני אהיה עצוב ומצוברח. ופה היו לי כמה אופציות, או להמשיך באמת בחברה הזו, או לעבור לתפקיד אחר, נקרא לזה בשדרוג, או לעשות את הסביב שאף אחד לא רוצה לעשות, וללכת לתחום של אנשים, להיות סטודנט תפרן, כמו שאני תמיד אוהב להגיד, וידעתי שעם כמה שזה לא הבחירה הנוחה והמתאימה, סליחה, לא הנוחה ולא הכיפת ולא היפה, זה הבחירה הנכונה לי. ואני יכול להגיד שבמהלך השנים יצא לי להיפגש עם אנשי מקצוע, אם זה בפנים היה לנו עובדת סוציאלית, בצבא יש לך כאילו, אתה מפקד שלך אנשים כאלה שהם כאילו אבני דרך במסע שאתה עובר ובבגרות שלך. ובשיחות איתם, הם יושבים ואומרים לי, תקשיב, כאילו, אני לא עכשיו פרופסור גדול, אבל יש לך משהו שונה, זאת אומרת, אתה בקלות יכול לשבת בצד שלי ולהדריך, לטפל, לעזור, כאילו, לתמוך, להיות האוזן הקשבת. אתה יודע שזה נשאר רק אצל חברים, אז אתה אומר, בסדר, כאילו, זה החברים שלהם, מכירים אותי, אני מכיר אותם, אז קל לי, אבל שאנשים שנקרא לזה, לא חייבים לך משהו, או שבאמת מסתכלים עליך בעין מקצועית, אומרים לך, יש בך משהו, אז זה מדליק לך איזה נורה צהובה, נקרא לזה ככה, ומשם ידעתי כבר שאין דרך חזרה, והלכתי ועשיתי תואר ראשון בפסיכולוגיה. בסוף התואר הייתי כבר בהתקדמות לתואר שני, ואז קרה היום הכי נורא נראה לי בחיים שלי ושל כל מדינת ישראל, 7 לאוקטובר. כן. ששוב אני יכול להגיד שיש לי גם צד אישי בה, לא באופן פרטי, אבל הכרתי כמה אנשים שגם נרצחו וגם אחד שחזר, אוחנה הוא בעצם מהעיר שלי, תושב העיר, חזר כשבוי בעסקה האחרונה שהייתה, ומתוך כל המקום הזה, כאילו, אמרתי לעצמי, תואר שני לא יהיה פה. זאת אומרת,
כאילו, ב10/10 של 23 הייתי אמור לעשות מבחן קבלה לתואר שני, במקום זה הייתי על מטוס עם אמא שלי לקרוז בברצלונה שסגרתי מראש, כי אמרתי אחרי המבחן הקשה הזה אני רוצה חופשה. אז לא היה את המבחן, הייתי על המטוס, ואז אני באמצע הקרוז, אומר לעצמי, מה אני עושה עם החיים שלי, כאילו? תואר שני לא יהיה, כאילו זה מה שתכננתי, אמרתי לעצמי, אני הולך להיות פסיכולוג, אני הולך לעזור, לתמוך. כן. אמרתי לעצמי, רגע, אני צריך לעשות ריסט. איך עושים ריסט? היה לי את החבר הזה שבזמנו, כמו שאמרתי, הבאתי החברה האמריקאית שעבדתי בה, והוא היה ברילוקיישן באירלנד, אוקיי? כבר איזה שנה. אמרתי לו, מה קורה דוד? הוא אמר לי, בסדר, מה איתך? הוא אמר, תקשיב, אני פה ככה וככה באמצע קרוז, מה הסיכוי אני בא להיזרק אצלך איזה חודש? באירלנד. כן, כן, הוא בא אליו. ומה עם אמא? בדיוק, זו השאלה שכולם שואלים, מה עם אמא? ואז הוא אמר לי, וואלה, אין בעיה, תבוא, אפילו התפנתה איזה דירה, אז גם לא תצטרך לישון אצלי ככה על הספה או משהו, איזו דירה שאני יכול להביא לך שתוכל לחיות שם באמת, ובאותו בניין איתי והכל. אמרתי, אוקיי, מעולה, יאללה, הנה, זה מה שאני הולך לעשות. בא לאמא שלי, אמא, שומעת, אני שולח אותך הביתה לבד. ברור שהבאתי אותה לשדה, כי היא פחות יודעת את השפה האנגלית וזה. הבאתי, הסתדרה הכל בסדר, אני נשארתי עוד יום אחד בברצלונה, ומשם המשכתי לחבר שלי, והייתי חודש וחצי באירלנד. זאת אומרת, ב10/10 טסתי, לקרוז כביכול, חזרתי ב-13 או 14 לדצמבר לארץ, אחרי חודשיים בעצם בחול, שאני הרבה יותר מסודר בראש. כן. כאילו, כי אם הייתי חוזר לארץ עם אמא שלי, כנראה שהייתי הולך לאיבוד לגמרי. כי המדינה הייתה בסטרס, הכל היה בסטרס, היה לחץ, וכביכול אין לי מחויבויות, כאילו, באותו זמן. והבנתי שאני צריך לעשות רגע בדק בית, להבין מה אני רוצה. וזה היה גדולה של מאמן מנטלי. שהוא יודע למרות שהכל קורס לו מתחת לרגליים, לעצור רגע, ולומר, אוקיי, אני מחשב מסלול מחדש, זה לא יקרה, מה אני כן יכול לעשות? במקום להגיד, יאללה, למדתי את זה, כמה זמן לקח לך לעשות את התואר הראשון? 3 שנים. 3 שנים. זה כאילו 3 שנים מהחיים שלך, למדת. 3 שנים. זה המון זמן. ושלא נדבר על האנרגיה ועל הזמן ועל הדברים שפספסת שיכלת לעשות. ומכל זה בחרת להגיד, אוקיי, אני יוצא לקרוז, אני נוסע לאירלנד, שם עשית את החישוב מסלול מחדש, ובעצם הלכת לאיפה שאתה נמצא היום. כן. עכשיו, עוד דבר שרציתי לומר, על מה שאמרת מקודם, שהתעסקת במכונות, והבנת שאתה לא רוצה להתעסק במכונות, אלא בבני אדם, בנפשות, מה שנקרא. נכון. ושמעתי לא מעט אנשים, שדרך אגב, יש להם המון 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 כסף, שהם גם הגיעו מהעולם הזה של הייטק, של וכו', ומתישהו הם הבינו שזה לא זה. מלכודת דבש. מלכודת דבש, וזה לא זה. ואני מבין את הצורך הזה, כי העולם, עזוב אותך עוד לפני הרובוטים, כן? עוד לפני הרובוטים, היום בן אדם, לא רק שהוא לא איתך, הוא לא עם עצמו. הוא מנותק לחלוטין. אתה יודע, לפעמים אני, כמה שאני, אוקיי, בתרבות של חולי רשת שמכורים להסחות דעת ונגועים בחוסר ריכוז, הדרך החכמה ביותר להבטיח תוצאות מעולות עקביות בתחומים החשובים ביותר בחייכם המקצועיים והאישיים, היא לקרוא ספרים. אז כשאני מרגיש שאני הולך ואני לא עם ספר ואני עם פלאפון, ואני רואה עוד אנשים סביבים בפלאפון, אני אומר, רגע, אני כמוהם, אבל בסדר, אני צריך לעשות משהו שהוא משהו חשוב. הדבר הראשון זה כאילו לשפוט, הנה, הוא עם פלאפון, הוא עם פלאפון, הוא עם פלאפון, הוא עם פלאפון, הוא עם פלאפון. כן, אתה לא יודע. אני לא יודע מה הוא עושה, כן, אבל בוא נגיד ככה, רוב האוכלוסייה מתעסקים בשטויות. בגלילה אינסופית, וכו' וכו' וכו', והאנושיות, ככל שהזמן יותר יעבור, האנושיות דווקא, והמקצוע שלך, שלי, הם יהיו יותר נצרכים בעולם הזה. כי אתה רואה את זה בעולם התשובה, דרך אגב, בעולם היהדות, שהרבה חבר'ה צעירים, הם חוזרים לשורשים, רומן. למה? כי הם מרגישים עבודים. הם מגיעים אצלנו לבית כנסת, אוקיי? אנחנו חב"ד, לספרדים, לאשכנזים, ואתה רואה את זה, הם מחפשים את המשמעות, למה באתי? למה באתי? יושב לי מישהו ואומר לי, תגיד לי, מה התכלית?
למה באתי לכאן? להעביר את הזמן? מה המשמעות? מה המשמעות של החיים? ומה הורידו אותי? יש לי הכל. בוא, כאילו יש לי עשיתי סקס, הכל. סמים, כסף, מה שצריך, הכל בסדר, בא עכשיו. זהו, והאנושיות זה משהו שהוא יהיה הדבר הנרכש ביותר, אני חושב, בעולם, בזמן הקרוב, הרחוק. במקביל ל-AI שפורץ גבולות. כן. אבל זה בדיוק המקום הזה של מצד אחד טכנולוגיה משנת 2000 נקרא לזה ככה, עושה פלאים ובאמת מפתחת אותנו ועוזרת לנו להשיג דברים ובאמת, איך אומרים, לשרוד יותר. מצד שני היא הורגת אותנו או מרכיבה אותנו מבתוך, כי אנחנו הופכים להיות יותר בודדים, יותר עצובים, יותר לבד. כאילו, שאני אומר לחברים או לאנשים, וואלה, כן, טסתי לבד לפה, הלכתי לסרט לפה, לבד, כאילו, הלכתי ואכלתי משהו. אומרים לי, מה? איך אתה עושה את זה? כאילו, מה, לא רע לך? כאילו, מה, לא טוב לך בחיים? אין לך חברים, אנשים, שאתה... אני אומר להם, אני בוחר, זה ההבדל. אתם לא בוחרים להיות לבד, בודדים, או, איך אומרים, שקועים במסך. אני בוחר לטוס לבד, אני בוחר לאכול לבד. אני גם אוהב לטוס עם אנשים וליהנות וזה, אבל זה חוויה שונה. וזה בדיוק ההבדל, כאילו, מהילדות שאתה מספר, שבאים ונהנים ומשחקים בחוץ ורואים עולם ומרגישים וחווים, ואז כאילו אתה מגיע למועדון, רואה שמישהו, כאילו הוא נכנס לזה, אתה בא שואל אותו. זה העין היזמית מצד אחד, שהדור שלנו אולי פיתח מתוך נקרא לזה, מתוך האווירה הטבעית, שהיום כמעט ואין לזה. היום אתה שואל ילד שאלה, הוא הולך לצ'אט, בודק לך מה התשובה. מלך מלכי המלכים, ChatGPT ברוך הוא. ממש ככה, כאילו, עוד מעט זה יהיה פסוק, כאילו. ואני אומר לעצמי, איפה הסקרנות? איפה הסקרנות של האנשים? כאילו, שאני הייתי ילד, עניין אותי לדעת דברים. אתה אמרת שאחד הצעדים הראשונים בהתפתחות אישית הוא לקרוא ספרים. לקרוא ספרים זה השלב הראשון. אני תמיד אומר את זה, גם אמרתי את זה באחד הסרטונים שלי, שזה שקראת הספר אולי מוסיף לך טיפה נבונות ופתיחת עיניים, אבל זה לא גורם לך באמת להיות באדם שונה. אבל עצם זה שהתחלת, זאת אומרת, עצם זה שעשית את הצעד הזה, כבר מבדיל אותך, כמו שאמרת, משאר האוכלוסייה. כי יש עיקר ויש תפל, זה כמובן גם מגיע מהעולם שלך, ואני יכול להגיד אפילו לעצמי בתור מישהו שמתפתח בזה, שלפעמים גם אני נופל הרבה פעמים לתפל. אבל אני תמיד יודע לבוא ולהחזיק את עצמי ולהגיד, הנה פה, איך אומרים, נפלת, אבל בסדר, אתה יודע מה אתה באמת רוצה. והיום, איך אומרים, תשאל ילד בן 12-13, את הבת שלך, את הילד שלך, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? לנו היו מיליון תשובות, אני רוצה להיות כדורגלן, אני רוצה להיות קב"ן, אני רוצה... אני אגיד אותך, לא יודע. יש אנשים שבגיל שלי ושלך. אני רוצה להיות אושייה. בדיוק. אבל אושייה או דברים שכאילו, שהם לא מדידים, ויש עדיין היום, אנשים בגיל שלי ושלך, שאתה יכול לשאול אותם את השאלה הזו, ואנחנו כביכול כבר לא ילדים, והם לא ידעו לענות לך. במילים אחרות, אני רוצה להיות אושייה, זה אומר, אני רוצה שהוא יאהבו אותי. בדיוק. ואחד הדאונים הכי גדולים שיש היום באוכלוסייה, זה ההשוואה. ההשוואה במראה. בסטטוס. בסטטוס, בכל דבר, גם בבית כנסת. איך הוא מתפלל, איך הוא... אתה יודע, הרי רואים הרבה רילסים, ברגע שפותחים, לי אין טיקטוק מחר, אשתי מחכה לי אותו בדרך באמצע נסיעה, מהאישור שלי, כן? תמחקי, פשוט תמחקי, כי זה פשוט בלתי אפשרי, פשוט אני נכנס וגולל, ואתה אומר, יאללה, איזה פשוט הוא עשה את זה, טוב, אתה יודע מה? אני גם אתחיל. ואז אני קונה אייפון 21, ואני אומר, אוקיי, יש לי את המוצר הזה ביד, אתה מכיר את זה, כאילו, שאתה שם את זה ככה מעל המקרר, שם מהאריזה, אני אפתח אותו. אני אפתח אותו. והוא די מבצבץ לך שם, ספרייה שם, כן, וואלה, ספרייה שם, ובינתיים יצא כבר אייפון 27, והפחד הזה, ואז מהפחד הזה, אתה ממשיך הרי לגלול ולצפות ולראות אנשים איך הם עושים את זה, ואז אתה אומר, יאללה, כאילו, תראה איפה הם ואיפה אני, והם מוכרים לוקשים, כן? רובם, כן,
וזה מוריד לדאון, ועל פניו לבן אדם יש הכל, כאילו הוא נשוי, יש לו ילדים, יש לו משכורת טובה, הוא טס פעמיים בשנה לחול, הוא עושה ספורט. החיים היפים, כאילו. החיים היפים. דברים שההורים שלנו הם מתים שיהיו לנו. כאילו הם לא ידעו מה זה חול. מה זה ההורים שלנו? אנחנו חיים היום כמו, יש לנו דברים של בני מלוכה, לפני 150 שנה, 200 שנה, הם היו חולמים שיהיה לנו את מה שיש לנו היום. חד משמעי. ממש. ואנחנו האזרחים הפשוטים, כאילו, כן. לא תגיד מעמד עליון, הסציירון עליון, אחוזון עליון, איך שלא תראה את זה. כן, וקראתי לו מזמן באמת, דווקא, אני קורא את הספר של רובין שרמה, עושר שלא קונים בכסף, שהוא פגש איזה מיליונר או מיליארדר, והמיליארדר אומר לו, תשמע, אני הגעתי לסף מסוים של כסף, אוקיי? כאילו, אני לא מאושר, כאילו, זה כבר לא עניין של כסף אצלנו. זה עניין כבר של להשיג עוד הצלחה ועוד הצלחה ועוד הצלחה, וזה לא נגמר. לסמן עוד וי. לסמן עוד וי, וזה לא נגמר. והשורה התחתונה שהייתה שם, זה היה של לאסוף חוויות. זאת אומרת, זה היה הפרק, לאסוף את החוויות, וזה באמת, אתה יודע מה, סתירה שאני אפילו קיבלתי, למרות אוקיי, אני די שם והכל, אבל באמת, כאילו, אוקיי, בוא נקנה ארון מאיקאה ונרכיב יחד עם הבן שלי. שעה מהיום אני אקדיש לשחק איתו מתקות בגינה, או כדורגל, הדברים הקטנים. או לקחת את הבת שלי ולקנות לה גלידה, ופשוט להסתכל עליה, איך היא מלקקת את הגלידה, ודברים שהם כל כך... פעם הערכנו, כן, והיום זה מאוד קשה, כי כל הזמן יש לי, אני מדבר על עצמי, כן? יש לי עוד משהו לעשות, ועוד משהו לעשות, ועוד משהו לעשות, ואין זמן, וזה עניין של סדר עדיפויות, ומה שחשוב, כי... וואו, מדהים. בדיוק הבוקר חשבתי על סרטון, שמי שיראה את זה, אולי הוא יעשה את זה, כי אני לא יודע אם אני אעשה את זה, שפשוט יש לי קלוז-אפ על הפנים, אוקיי, רומן? אוקיי. ואני ממצמץ, פותח את העיניים, ויש אוברליי על הבת שלי הגדולה, שהיום היא בת 12, שהיא רק נולדה. ואז אני עוד פעם ממצמץ את העיניים ופותח, והיא בת 3, ועוד פעם ממצמץ את העיניים ופותח. כמו סרט. וכאילו, אתה ממצמץ את העיניים, הבן שלך כבר בצבא, או בקבוצה בניו יורק, שם אצל הרבי מלובביץ', ועוד רגע אתה סבא. מה הספקת איתם? אתה יודע, חבר מהגלגול הקודם רואה אותי, אחרי שהוא לא רואה אותי, זה 15-20 שנה, רואה אותי עם הבת שלי, הוא אומר לי, מי זאת? זאת הבת שלי. מה? איך זה הבת שלך? זה הבת שלך? וואו. היא דומה לאשתך, כן, זה אני יודע. אבל, זאת הבת שלך? כן, אחי, זהו, אנחנו כבר לא בני 21, כאילו, העולם מתקדם, כאילו, זהו. והוא לא נשוי אפילו. ואנחנו ממצמצים, וזה טק, הזמן טק, חד משמעי. טק. מה אנחנו עושים בחיים שלנו? ואז שאני אהיה בני 70, ונסתכל אחורה. אז אתה יודע, אבא שלי הוא מטופל אונקולוגי, יש לו את המחלה, וישבתי איתו מאחד מהמרכזים הרפואיים בארץ, והיה לנו זמן, אתה יודע, בחיים לא היה לנו זמן ביחד כל כך הרבה, ודווקא בסיטואציה הזאת ישבנו ביחד. ואז אמרתי לו, אבא, בוא תגיד לי, לא מה לא עשית, מה אתה מתחרט שלא עשית, בוא תגיד לי מה אתה שמח, שכן עשית בחיים. אז גם הוא היה כדורגלן, שהוא היה צעיר, אז הוא אמר לי שהייתי כדורגלן, שנולדתם, זהו. זה נעצר. אמרתי לו, זהו, יכול להיות. שפוך. אז הוא נתן לו עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. ישבנו שם איזה שעתיים, כמו פאזל, פעם ראשונה, כי אתה יודע, כל הדור הקודם הרי, כולם היו שריונרים, קודם כל, כמעט, נכון? והיום, אתה יודע, חייל, למרות שאנחנו רואים בכנסת חיילים שבאמת צריכים טיפול ולא מקבלים וזה, אבל יש הרבה יותר מודעות בטיפול לחיילים והכל וזה. פעם, אתה יודע, כאילו, בדור הקודם של ההורים שלנו. מה זה אלרגיה לבוטנים? אלרגיה, מה זה? חזרת מלבנון, חזרת מפה, ביתה, תגיד תודה שמישהו יתייחס אליך בכלל, כאילו, יש הרבה הלומי קרב והרבה... אתה יודע, וחיים מזה, כאילו, חיים מזה, אני הכי קטן, אז אני יודע, הכי פחות. אבל אבא שלי פשוט אמר לי, הייתי בלבנון, ופשוט הפצצות, והייתי גמור. זה מה שאבא שלי אומר, והוא אומר לי, ראיתי קופסת שימורים מולי, הייתי מתחת לעץ, עם הפלוגה שלי, הכיתה,
ואמרתי, הלוואי והייתי הקופסת שימורים הזאת, ולא בן אדם. וואו. כאילו, זה כמו, אתה יודע, להבדיל, לשואה, זאת אומרת, מי שהיה בגטו, כן, וראה איזה זבוב, אמר, תן לי להיות הזבוב תן הזה. לי להיות הזבוב הזה, ואני אוכל לעוף מפה. ואני אוכל לעוף מפה. כן. וכמה הוא עבר, והיום הוא בן 70, 71, אוקיי, במבט אחורה, בוא תגיד לי, מה כן אתה? אז אני רוצה שאני אהיה בגיל הזה, בעזרת השם, עד כמה שישאלו אותי, אני לא אתחרט, אני אגיד, כן, אני עשיתי X, Y, Z, ועזרתי ונתתי, ובאמת... אני לא מושלם, אבל ניסיתי לעשות הכי טוב. ולא רק זה, שגם עזרתי לאחרים להגיע לשם. חד משמעית. כי דוג רק לעצמי... לא שווה. סבבה. זה כל אחד, דרך אגב, שהוא הולך ומתפתח ומתפתח, ואז הוא מרגיש ריק. אוקיי? זה השלב שבו אתה צריך כבר להוציא זה החוצה. נתינה. וזה השלב. זה השלב כרגע בחיים. אני חד משמעי מסכים איתך. אני תמיד אומר שאם תיתן, אפילו, איך אומרים, אפילו שאין לך, אם תנסה לתת מה שיש, לתת, שתגיע, איך אומרים, לדרגים הגבוהים בהתפתחות האישית שלך, ובעזרת השם גם מעבר של הילדים וכל מה שמסביב, אז אתה תקבל הרבה מאוד. כי בסוף זה נופל על, אני אבוא ואגיד קרמה, זאת אומרת, איך שאתה משדר לעולם, או מה שאתה משדר לעולם, זה מה שאתה גם תקבל חזרה. אז אם אתה נותן, אתה תקבל פי מיליון, כאילו. בגלל זה אצלכם תמיד אומרים שאחת המצוות זה לתת מעשר, נכון? נכון. עשר בשביל שתתעשר. זה עובד. רומן זה עובד. חד משמעי, ואני דוגל ועושה את זה אפילו בעצמי, בסכומים שאני רואה לנכון, אבל אני כן מרגיש, איך אומרים, זה שאני נותן עכשיו, בעזרת השם שיהיה לי פי 5, אני לא אעצור את הכדור שלג החיובי הזה. ואני יודע שברגע שאני גם אתן יותר, אני אקבל פי מיליון. ואני רואה את זה לא רק בצד הכספי, שכביכול כולם כל כך רוצים להשיג אותו, כי אני תמיד אומר, כסף זה סימפטום, אוקיי? של ההתנהגות שלנו, של ההרגלים שלנו, של הדרך חשיבה שלנו, כי הרבה פעמים, אוקיי, וזה לא באשמת ההורים, כן? אבל חנן בן ארי אמר את זה בשיר מדהים. הלוואי שהילדים שלי לא ייקחו את הסריטות שלי. אין מה לעשות, התפוח לא נופל רחוק מהעץ. ההתנהגויות שאנחנו ראינו בבית, אוקיי? הרבה מאוד מהם משתרשות בדרך חשיבה, בהתנהגות שלנו, ומתוך המקום הזה, יש לנו את הבחירה ואת היכולת שאנחנו מתבגרים, אוקיי? לעשות את השיפט, ולראות מה אנחנו כן רוצים לקחת, מה אנחנו לא רוצים לקחת, כאילו, יש הרבה פעמים דברים שאתה אומר, רגע, הוא הלך בדרך הזו, הגיע לאן שהוא הגיע, מדהים, אבל זה לא הדרך שלי. מה הדרך שלי? והיום, כמו שאמרת עם הרשתות החברתיות, אתה רואה מישהו שמצטלם עם רכבי יוקרה באיזה וילה בקיסריה, לא יודע איפה, בארצות הברית, אוקיי? ואתה אומר, רגע, זה הדרך שלו, אני רוצה גם להיות כמוהו. אבל לא, זה לא יקרה. כאילו, יכול להיות שאתה תקבל את אותם כלים שהוא קיבל, ושתיכם לא תגיעו לאותן תוצאות, כי אין לנו שליטה על התוצאה. ואני תמיד אומר, כל בני אדם, מאילון מאסק ועד ההומלס ברחוב, כולם חיים לפי אותה נוסחה פשוטה במרכאות של גישה פלוס פעולה שווה תוצאה. מה הקאץ'? אין לנו שליטה על התוצאה. מה אנחנו הכי רוצים? לשלוט בתוצאה. מתוך זה מגיע כל העולם הזה של החוסר אמת, אוקיי? והסתכלו לא נכונה על מה באמת חשוב, אוקיי? כי בסוף, כמו שאמרת, אז יהיה לי עוד כמה שקלים בחשבון בנק, או פחות. אז יהיה לי עוד בית בקיסריה או בארצות הברית, או לא משנה איפה. זה ממלא אותי? בדיוק. בסוף הילדים האלה, אתה נכנסת ואמרת את זה בהתחלה, וואו, הילדה שלי הבת מצווה. כאילו, רק אתמול אשתי ילדה אותה. כאילו, זה מטורף. בטח. ואז אתה שואל את עצמך, איפה יותר חשוב לי להיות חלק? בתהליך הזה שאני בונה בית, או מוצא עבודה טובה, או בהתפתחות של הילדים שלי. איפה אני רוצה להיות בגיל 70 ו-90? אני רוצה שהילדים שלי יעריכו ויאהבו אותי, או שיסתכלו עליי כמישהו שלא היה חלק, וכאילו, איך אומרים, טוב, יש אבא, איך אומרים, בתעודת זהות, אבל פה זה נגמר. וזה הרבה פעמים מה שקורה, כאילו, כי לא יודעים להסתכל על מה שבאמת חשוב, ומתעסקים כאילו בכל המסביב, בכל הרעשי רקע, ומתוך המקום הזה, כמו שאמרתי, אנחנו מאוד רוצים לשלוט בתוצאה. לצערי, אי אפשר.
יש לנו שליטה על הגישה שלנו ועל הפעולה שלנו. גישה זה המיינדסט, זה המחשבה, זה איך אנחנו פועלים, אוקיי? והפעולה זה בעצם הפרקטיקה, התכלס, זה מה אנחנו עושים בשביל לקדם ולהזיז את זה. שם יש לנו 100% שליטה. אם נבוא בגישה המתאימה והנכונה ונעשה את הפעולה המתאימה והנכונה, נגדיל את הסיכויים לתוצאה שאנחנו רוצים. למה אני אומר נגדיל? כי אין לנו שליטה על התוצאה. אנחנו יכולים לעשות הכל כביכול מושלם, ועדיין לא נקבל מה שאנחנו רוצים. וזה בסדר. ככה אתה לומד, ככה אתה מתפתח. אתה לא מתפתח איך אומרים, שהכל קורה כמו שאתה רוצה. אתה שמח מזה, נכון. וזה כן מקדם אותך, אבל זה לא באמת, איך אומרים, גורם לך לחוות רגע קשיים, אתגרים. כי בסוף, בוא, החיים לא ורודים, אוקיי? והסרטים הם יפים כי הם סרטים בסוף. ומתוך המקום הזה אנחנו צריכים להבין שקודם כל מחשבה יוצרת מציאות, אבל איך שאנחנו חושבים, אוקיי? יש לנו יכולת לשתות ולעבוד על זה. תמיד אומרים, אף פעם אל תגיד רע על עצמך, או אל תדבר בלשון שלילי. כי המוח לא יודע להבדיל בין מציאות לדמיון. אם אתה אומר לו שאתה יכול, נחש מה? אתה יכול. אם אתה אומר לו שאתה לא יכול, נחש מה? אז אתה לא יכול. וזה בדיוק המקומות האלה. נכון, זה כמו הסרט סינדרלה, כן? בסדר, בסופו של דבר היא הייתה עם הנסיך והכל, אבל אחרי שבוע הוא כבר שנה על הספה. עכשיו שים לב... Happy wife, happy life. יש עוד משפט של רוברט, שהוא אומר, אוקיי, אז אנחנו באמת יכולים לקחת את זה ולעשות את זה. מה, הנוסחה שאמרת? זה? גישה, פלוס פעולה, שווה תוצאה. שווה תוצאה, אוקיי, אז ראיתי לא מעט אנשים שלוקחים את הגישה פלוס הפעולה, והתוצאה לא משהו. אז יש לו משפט יפה שלקחתי אותו, keep it simple. אם זה לא פשוט, זה פשוט לא קורה. בדיוק, אתה יודע, לפעמים, שאל אותי חבר לפני חצי שנה משהו כזה, תגיד לי, איך אתה עושה את זה? אני מצלם את עצמי וזה, מדבר פרשת השבוע, או כל מיני תובנות מהיום-יום שלי, בתור שליח חב"ד או מרכזים רפואיים וכו', ויזם, ואמרתי לו, תשמע, פשוט, אני עושה את זה פשוט, ואני נהנה מהדרך. עכשיו, מה זה פשוט? מדי פעם פותחים את האינסטגרם, כל שעתיים, ואני עוקב אחרי מישהו שהוא מצלם טבע. הוא נותן איזה ריל של 15 שניות של טבע עוצר נשימה עם עצים כאלה, נקי, פסטורליים והכל. למה נתתי לו לייק? למה עוד 2 מיליון, לא יודע כמה עוקבים יש לו, נתנו לו את הלייק הזה? כי מה ראו שם? ראו את הטבע, ראו את הפשטות, את היופי. בגימטריה זה האלוקים, הטבע. אוקיי. גימטריה האלוקים. אנשים, בסופו של דבר, בפנים, מחפשים את הפשוט. רוצים את הפשוט, כי על פניו, מה בן אדם צריך יותר מ... איך פנה אליי עכשיו איזה חב"דניק, אומר לי, תשמע, אני צריך בארצות הברית, בית, ליד נהר, אוקיי? וזהו, שקט. למה שקט? מה, איזה מדינה? שקט. עזוב אותי ניו יורק. שקט. תן לי שקט. אנשים רוצים שקט. בכל הסטרס הזה. איך אודי גגן, הרופא בגואטמלה שאמר לו, סטרס. כן? חד משמעי. אנחנו רוצים לחזור לעצמנו. לרוגע הזה. לשלווה. איך המנטורים הגדולים אומרים? היקום, אז לבורא היקום. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. וזהו, צריך לעשות את זה פשוט. ושזה פשוט, זה קל. אבל כאן נכנס עוד פעם הקטע של ההשוואה. איך אני נראה? מה יגידו עליי? מה? הורים של ההצלחה, יש הרבה חברים. נכון. והאכזבה היא... אתה לבד. אומללה ובודדה, כן. וגם לקורבנות תמיד יהיה חברה. זאת אומרת, גם אם בן אדם הוא תמיד קורבני, אז כאילו יש לו שלט על הגב שאומר, תיבטאו בי. זאת אומרת, מה שאתה תשדר, זה מה שיקרה. פשוט מאוד ככה. כן. כי אנחנו בסוף תמונת מראה של הסביבה שלנו. רציתי לשאול עוד דבר, לגבי מה שאמרת מקודם, שהיה לך את הקשר הטוב הזה עם אנשים. זה יכול להיות, אני לדוגמה, בחטיבה, הייתי יכול להיות החבר, כאילו, מה זה יכול להיות? הייתי החבר הכי טוב של החנונים. אוקיי. ושל החבר'ה שהם גם וגם, וגם של הכי ארסים, ששומעים עופר לוי והכל.
זאת אומרת, אני לא ידעתי את זה אז, כן? שיש לי תקשורת בין אישית שאני יכול להסתדר עם כולם, אבל הייתי מסתדר עם כולם. יכול להיות גם אצלך זה היה ככה? זאת אומרת, אמרת שאתה היית, כן, הייתי כדורגלן טוב, אז הייתי משחק עם באמת 2 שנתונים מעליי, אוקיי? בבית ספר וזה. אז ידעתי להסתדר עם כולם, אבל לא ידעתי את זה בתור, זאת אומרת, ההורים שלי לא נתנו לי איזושהי הכוונה, בוא תלמד, בוא... תגיד ככה, תעשה ככה, לא לימדו אותך להתמודד בסיטואציה. אני רק יכול להגיד לך שבסופו של דבר, הכל מגיע מהאישה. זאת אומרת, גם אם אתה חושב שהיא טועה, היא בסוף צודקת. כאילו, אם קח מטריה, יומרד גשם, לא ירד. אבל כך, לא לוקח, ירד. כאילו, זה היה בתניה דווקא של אתמול, לגבי, לברך על הרעה, כמו שמברכים על הטובה. הברכה על הטובה זה הטוב והמיטיב, וחס וחיים, חס ושלום. לא עלינו, דיין האמת. כן. זה על הרע. נכון. אבל מה קורה באיסורים? זאת אומרת, זה אתמול בערב, אשתי עכשיו בניו יורק, בכנס השלוחות העולמי. וואו. של חב"ד. ממש כל השלוחות מכל העולם. הרבה רעש. ממש ככה. אז אני לבד עם 4 ילדים. עכשיו, מה זה ילדים? זה כבר נערה, זה כבר לא, זה לא תינוקות, בוא נגיד, הם יודעים... גם תינוקות, ובוא, אפשר להתמודד. כן, אני צריך לתפעל אותם קצת, והכל, וחוגים, ולימודים, והכל וזה, ופתאום מכות. והבת שלי, הקטנה ביותר, חנה, בת 6, שמה אחלה מילקי בצהריים, ואז היא פשוט אמרה, טוב, נשמור את זה ליותר מאוחר, אז היא השאירה את זה למעלה, פתוח. ובערב... מישהו אחר, פתח את המקרר. אני פתחתי את הדלת של המקרר, ובאתי לקחת פרי, ולמעלה היה איזה משהו, לא יודע מה, וכל המילקי נשפך על כל הפירות, וכל ה... ואז... בדיוק, זה היה... היום לברך על הטובה, על הרעה כמו על הטובה. אוקיי, זה לא איסורים, כן? הייתי צריך להוציא ולשטוף והכל. העניין הזה של... ברח לי על איך זה קשור. טוב, אולי נחזור לזה. כן, אבל אני מבין מה הנקודה. אני אענה לך בעצם קודם כל על השאלה שלך. אני הייתי חנון מקובל, אני מגדיר את עצמי. זאת אומרת, כמו שאמרת... ואוהד בית"ר ירושלים עוד. רגע, זה בוא לא נספר לכל המדינה שהאשכנזי כמוני אוהד שרוף של בית"ר ירושלים. יציא המזרחי, מנוי כבר מהצבא בערך, אזור 7 שנים, משהו כזה. בעזרת השם השנה יקרה הנס המטורף ונזכה באליפות. אני בעד. לא נפתח פה. באר שבע היום יש משחק מאוד חשוב. היום? כן, היום, בית"ר מול באר שבע, בטרנר, בלי אוהדי בית"ר בגלל איזשהו עונש שקיבלנו, בגלל שאנחנו ברברים. אבל זה, איך אומרים, אתה אמרת קדושה, אמרת זה לא בא מהבית. אבל בית"ר ירושלים. וכל מי ששואל אותי אומר לי, איך? כאילו, בי, אתה, מה, כאילו... בתים לך, אחי, לא יודע, מכבי תל אביב, מכבי חיפה, הכי אשכנזי, הכי זה. תפור עליך מכבי תל אביב. בדיוק, כאילו, אחי, אני נכנס או הפועל כפר סבא גם. בדיוק, אלה, הסנובים האלה. וזה בדיוק, איך אומרים, ההגדרות, או הסטיגמות שמדביקים על כל באדם, אוקיי? אל תבוא ותגיד, אני ככה, אז אני ככה, כאילו. אתה יכול להיות מי שאתה רוצה להיות. גם אם החזות שלך נראית כזו או אחרת, זה לא מגדיר את מי שאתה. כאילו. אז בהמשך לשאלה שלך, אני הייתי חנון מקובל. מה הכוונה? הייתי חנון, כאילו הייתי טוב ממש בלימודים, אין מה לעשות, מגיע מבית סובייטי, אין לך ברירה אחרת. זה או בקות. ומהצד השני, כאילו, היה לי קל לדבר עם אנשים. פתאום מישהו בא מדבר איתי וזה. אז כאילו, אתה יודע, בהפסקות משחק כדורגל עם הערסים, וכאילו, וואלה, אני לא הכי טוב, אני גם לא הכי גרוע. בשיעורים יושב ועושה שיעורי בית עם אלה שחנונים כמוני, ובין לבין כאילו משייך ומדבר פה עם הזה ופה עם השם. וכמו שאמרתי, כאילו, היה לי מאוד קל לדבר, לא רק עם השכבה שלי, אלא גם מעליי. אז כאילו, ברגע שכביכול מבחוץ ראו שהנה רומן גם מתחבר לאחרים, למרות שהוא חנון, אז לא קטלגו אותי כחנון והתייחסו אליי ככה.
אוקיי? ומתוך המקום הזה, כאילו, בדיעבד אני אומר, הייתי תכנון, אבל מקובל, כאילו. לא הייתי מלך הכיתה, אבל גם לא הייתי הילד המנוכר, אני אגיד ככה, או המוזר. אצלנו לא היה מנוכר, ונושא החרמים שהיום באמת שוטף את המדינה, לצערי, שזה דבר מזעזע, וזה מגיע מתוך המקום הזה של הסטטוס וההשוואה, ולהסתכל על מישהו שהוא שונה בעין לא יפה. היה פחות, היה בצורה אחרת אולי. אתה יודע, לכל דור יש את הדברים היפים שלו, כמו שאביב גפן אומר, אנחנו דור מזוין. אז מה אני אגיד אם הוא דור מזוין? אבל מתוך המקום הזה, אני אומר כאילו, אני יכול לשבת, והנה, גם איתך, איך זה קרה? כאילו, בוא, בחזות שלי ושלך, אנחנו הכי לא קשורים, כאילו. אני חילוני, כביכול אוכל לא כשר, ולא שובר שבת, ולא כלום, ואתה הכי אדוק והכי שעה, ועושה ובקדה בשביל הדת, אבל מה חיבר בינינו בסוף? גורם שלישי, שאיך אומרים? שהוא שילב אותנו, הנדל"ן. ומתוך המקום הזה, אני מתחיל לדבר פה עם בן אדם, ופה עם בן אדם, ופתאום שלחת הודעה שאתה בהודיעת, איך אומרים, יזמת, לא חיכית. נכון, עוד הרבה לפני הנדל"ן עצמו, היזמות, אנחנו חיפשנו את המשהו היזמי הזה. נכון, וגם אני, כאילו, ידעתי שאני מגיע, ואני לא מחפש רק לעשות את הוידאו, יש לי נכס ראשון בארצות הברית. אני מחפש להכיר אנשים, אני מחפש להתחבר, לראות, כאילו, מי יודע, איך אומרים, איך המערכת יחסים הזו שתיצור עכשיו, תהיה חלק בלתי נפרד מהחיים שלך עוד 10-5 שנים, אוקיי? אף אחד לא יודע לאן הדרך תוביל, אבל אם לא תנסה, לא תדע. נכון. כאילו, יותר כואב להגיד, הייתי יכול ולא ניסיתי, מאשר ניסיתי ולא הצלחתי. וזה בדיוק גם מה שאבא שלך אמר. יותר כואב לי הדברים איך אומרים? שלא הלכתי איתם עד הסוף, מאשר הדברים שכן ניסיתי ופחות הלכו לי. וידעתי לבוא ולהגיד סטופ. ומתוך המקום הזה, כאילו, כמו שאני אומר, מאוד קל לנו להישאב. היום מאוד קל להישאב, להכל, לכל דבר, כאילו. למילה לא טובה, למשפט, לאיזה סטטוס, לתמונה של מישהו. וכמו שאמרת עם הסרטון של הטבע, הוא משדר לנו שיש גם משהו נקי, משהו אמיתי. שאנחנו בסוף תיאורים, ואם נהיה שקופים עם עצמנו, וואו, כי רומן ואפי, אין עוד אחד כזה בעולם. יש יותר טובים מאיתנו, יש פחות טובים מאיתנו, אין כמונו. אנחנו כמו פתיתי שלג, אין שני, אין דומה. גם אם יש לנו אחים ואחיות, הם יהיו מתוכנתים, אני אקרא לזה, בשורות מסוימות עם תכונות דומות, אבל הם לא יהיו אנחנו, אוקיי? הם לא יחשבו בשבילנו ולא יפעלו בשבילנו. ומתוך המקום הזה, הביטחון העצמי שלנו אמור לקבל איזשהו חיזוק כזה, או פוש של כאילו, וואלה, אם אני לא אעשה, מי יעשה בשבילי? אם אין אני לי מי לי. וזה אני הבנתי בגיל 16, כאילו. אני יכול להגיד שהיה איזה מקרה, שגם עליו יצא לי לדבר, שאמא שלי, הלכתי איתה לסופר, והיה איזה פעם אחת שהיא כזה, ביקשתי ממנה משהו, והיא אמרה לי לא, לגיטימי. פעם כן, פעם לא, פעם אולי, כאילו זה, אתה יודע, לא כל דבר שביקשת מההורים קיבלת, נכון? אולי היום כן, אני לא יודע. היום כבר, כן, אני לא מבקש, אבל לא היה, אבל לא היה. הילדים שלך, לדוגמה, הילדים שלך, שלא כל דבר שהם מבקשים מקבלים, נכון? ולפעמים כן. הם יודעים שהם מקבלים משהו, זה בריבית, והם שמים פיקדון, וזה לא ככה. זה לא, אין היום, כן. אתה יודע, זה הבן שלי, אבא, אני שומר לבן שלי את הכסף, אבא, הוא חוסר כרטיס לניו יורק, לרבי מלובביץ'. כל כסף שהוא מקבל מהסבתא, מהדודה, מהבקבוקים שהוא אוסף, לא יודע מה, שמור לי, שים בקסה. שם בקסה, הבת שלי באה, אבא, אני צריכה הלוואה קטנה. אין בעיה, ריבית פריים פלוס 2. לוקח את הכסף שלו, מביא לה. כן, ככה, וככה אני גם מלמד אותם. גם קניתי להם cash flow לילדים והכל. בדיוק, התנהלות כלכלית. זה מצחיק שחברות מגיעות מהבית ספר, אז יאללה בואו נשחק, פעם זה היה מונופול, אתה יודע, cash flow וזה, והיא פותחת את המשחק, וזה
הרבה, אתה יודע, קודם כל זה בדולרים, לא בשקל. נכון. ובמשולשים, הכחולים, טוב, זה ההכנסה, תראי, זה המשכורת שלך, $1,000, ויש לך פה נכס מניב, או נכס, או מניות, או נכס, או מניות. מה שאותנו לא לימדו. או עצמאי, או כן, וזה, תשמעי, לא, המשחק זה לא, קשה מדי, לא, בוא נקפל, דוב, אוף, יאללה ביי. ואני משחק איתם והכל, ילדה בת 12, ילד בן 10, כאילו כבר... מבינים. כבר זורמים עם זה, וכן. ומה עשית? שיחקת משחק, אבל מצד שני זה כמו המונופול שלנו, אוקיי? מי ששחק מונופול ולא רק שחק בשביל המשחק, אלא ניסה להבין מעבר. וואלה, זה, איך אומרים? זה התפתחות ולמידה. היום היא תופרת אותי במונופול, אנחנו כבר שדרגנו את המונופולים, שותפויות והכל. ולנו לא היה את זה, אבל מתוך המקום הזה, כמו שאמרתי, הייתי עם אמא שלי בסופר, ביקשתי ממנו משהו, אמרה לי לא, אני לא יודע להגיד לך מה כל כך כאב לי, אבל וואלה, התבאסתי, אוקיי? והלכתי לישון, עצוב, כאילו ממש עצוב, אני זוכר את זה ספציפי שהלכתי ממש לישון, וקמתי בבוקר, אני לא יודע מה קרה לי בלילה. איך אומרים? התובנה נגעה בי, אוקיי? קמתי בבוקר ואמרתי לעצמי, אם אין, אני לי מילי, מה הכוונה? אם אני לא אדאג לעצמי, אף אחד לא ידאג לי. עם כמה שאמא שלי ואבא שלי אוהבים אותי והאחיות שלי, אם אני לא אדאג לפרנס ולקלקל את עצמי, ואני מדבר איתך ילד בכיתה י', אוקיי? בפנימייה שכביכול היה מותר לנו לעבוד רק בכיתה י'-ב', כאילו, ורק באישור. כאילו, איך אני עושה את זה? אבל ידעתי שאני עושה את זה, כמו שאמרת. הוא אמר לך, ראית אנשים נכנסים, ואמרת, רגע, הם נכנסים בחינם, איך אני עושה את זה? באת ושאלת. אז מה אני עשיתי? אז עשיתי את זה בצורה אחרת. הלכתי, היה לנו מתחם סטאר סנטר באשדוד, קרוב לפנימיה, הלכתי, חיפשתי עבודה, התקבלתי למקדונלדס, ואז התחלתי לברוח, סיפור בפני עצמו. אבל מה שהיה לי ולך בסיטואציות האלה, במקומות האלה, זה המיינדסט היזמי. עכשיו, לא ידענו להגיד את זה, לא ידענו להצביע על זה במקרים האלה, אבל מתוך המקום הזה של, כאילו, בוא ננסה. מקסימום יגידו לי לא, מקסימום אולי לא יצליח. אבל ברגע שניסית, ואז באת ושאלת, הוא אמר לך, תביא לי 10 אנשים, כמה הבאת? 30? 30, כן. אתה מבין, כאילו? ואז זה הפך להיות גלגל, ופתאום, כמו שאמרת, נהייתם שותפים. אני חושב שגם זאת הסיבה שהגעתי דווקא לחב"ד. כי כשאתה יודע, אתה חוזר בתשובה, אז אתה עומד על כביש 6, ורוצה להניף ידיים ולצעוק, יש אלוקים, תאמינו בו, כולם והכל, ואז חושבים שאתה משוגע וכל מיני וכו'. ובחב"ד היה את קודם כל, הרבי מלובביץ' זה, לדעתי, המנטור הכי גדול בעולם. מי שחוקר וקורא עליו וחי אותו והכל, הוא נוגע כל דבר אפשרי בעולם ההתפתחות האישית, לא כמו שזה מוצג היום בספרים ומופשט, אבל זאת אומרת, אם זה ההרגלים היומיומיים שלו, אם זה הזמן, זה זמן, כאילו אין לאחר להתעכב, וואי, ממש. אין דבר כזה, התנועות, אין תנועות חדות, אין, הכל באצילות נפש, בעדינות, בכל גירוד הוא מדוד, הוא יהודי על פי שולחן ערוך, ששאלו אותו, מי אתה? אני יהודי על פי שולחן ערוך. ודווקא בחב"ד, כשראיתי קודם כל את העניין עם הידיים, וכל הניגונים, שהם משפיעים על יהודים אחרים. הפצה של שמחה, שלא... הפצה של... קודם כל, אני נפגש שם במרכז רפואי עם אנשים שהם לא בדעה שלי, שהם רחוקים מהדעה שלי, אוקיי? אבל הם יהודים. גם לא במקום חיובי. כן. ופתאום אנחנו יושבים ומדברים שעה. על כל דבר, אפילו דברים שקשורים, על ריצה, על כל דבר, ודווקא הדוגמה האישית הזאת, והיכולת להקשיב, לא סתם הקדוש ברוך הוא ברא לנו גם פה אחד ושתי אוזניים. לא רק לשמוע, גם להקשיב באמת. זה גם קורה הרבה עם מאושפזים שלו, אנחנו הולכים לבקר, ואתה יודע, זה עיראקי כזה מתחיל לדבר איתך 20 דקות, נספר לו מה הוא עבר, גם ככה קשה לו והכל, פשוט לשתוק ולהקשיב לו. פשוט להקשיב לו. ודווקא בחב"ד היה את התנועה של, אוקיי, במונחים של הרבי, הכל זה במונחים צבאיים, טנק מבצועים. זה אוטובוס שהוא מצוער עם חב"ד והכל. הילדים שלי בצבאות השם, הפנסאים,
הכל, לאיפה אתם הולכים? למבצועים, יוצאים מבצועים, להניח תפילין, הכל במונחים צבאיים כאלה, ולא רק זה, העניין של, אני לא רק לעצמי, אני לכלל עם ישראל, אני לכל הקהילה, כי ואהבת לרעך כמוך, אוקיי, זה לא פשוט לאהוב מישהו. חד משמעי. כמו שאני אוהב את עצמי, כן, אבל זה כן... זה הכוונה יותר. כן, זה לראות את האחר, וכן לקרב אותו בדרך מקרבת, ושם העניין הזה של היזמות, כי מה שהרבי... הרבי מלובביץ', מה הוא בעצם רצה? היה יהודי שנכנס אל הרבי ושאל אותו מה התפקיד שלו. אז הרבי אמר לו, התפקיד שלי זה להדליק נשמות. להדליק נשמות אחרות. אז אותו יהודי המשיך לדבר והכל, ואז הוא יצא מהחדר של הרבי, ואז הוא עצר והסתובב לרבי, אני לא זוכר את הלשון אם זה היה זה, אבל כן. הוא אמר לרבי, את הנשמה שלי כבר הדלקת? אז הרבי אמר לו, הבאתי לך את הגפרור, ועכשיו אתה צריך לעשות את זה בעצמך. לבצע את הפעולה. זאת אומרת, יש את שליחי חב"ד בכל העולם. הרבי אומר שכל יהודי הוא בכלל שליח. נכון. בכל מקום שהוא נמצא, איפה שהוא לא יהיה, שליח של הקדוש ברוך הוא. כי כל אחד הוא מיוחד. בדיוק, ויש לנו את וזה, אני חושב שכל אחד הוא יזם בנשמה, וכל אחד יכול להדליק את האחר באופן שבו הוא טוב. אוקיי, אם אתה טוב באמת בפן המנטלי, אם אותו בן אדם טוב בפן האימון הפיזי, פסיכולוג טוב, רופא, כלכלן, כל דבר, כמובן, להתפרנס מזה, כן? כמובן. ולאו דווקא. כאילו, אני פגשתי חבר ותיק, לא מזמן, בחור צעיר, 2 ילדים שגר ביחידת דיור. ואמרתי לו, תשמע, אני לא כלכלן ולא מלווה זה, כן, אבל יש לי קצת ניסיון בכלכלת בית. בוא תדפיס לי 3 חודשים ראש, נשב. וואלה, בן אדם באמת לא, מה זה לא שוטף? כאילו, שוטף אותו, הצונמי שוטף אותו. אוקיי, 2 רכבים, למה? אוקיי, וכן הלאה, אוקיי, מה זה האוכל בחוץ? למה? הדברים הקטנים האלה שהם... ועשיתי להם סדר והכל, אתה יודע, כאילו, פעם אחת, 9 בערב, 3 שעות, השתובעו, וזהו, כאילו זה... כיוון אותם. בדיוק, ולא רק על זה כלום, לא, מהניסיון, ממשהו שאני טוב בו. וזה השליחות של כל אחד, וזה למה אני חושב שהגעתי לחב"ד, כי לא הסתפקתי בחיים האלה בלהיות בנורמה. עוד כאילו, מישהו, אוקיי, חלק. חי, כי שאלתי את השאלות האלה בגיל 16, משבר גיל ה-16. של אוקיי. שגם לי היה עוד. כולם, מה אני עושה פה? אוקיי, אני כדורגלן, ואני הולך לסיבות, ועושה מסיבות, אוקיי, אבל מה התכלית? מה התכלית של הדבר הזה? מה? אתה יודע, החברים שלי עד היום צוחקים עליי, מהגלגול הקודם, שהיינו מגיעים, ומי שיראה את זה, בטוח יהיה לו חיוך, ואפילו יצחק בכל רם. מוצאי שבת, הולכים לאכול שווארמה או פיצה, אני מגיע עם כיפה. מה הקטע? לא יודע, בא לי. זהו. ואז שחזרתי בתשובה כל החברים שלי, בוא'נה, אתה זוכר שהיית בא עם כיפה במוצאי שבת בפלאפל, בשווארמה, בפיצה? למה? אין הסבר. משהו בנשמה שאי אפשר להסביר. אי אפשר להסביר. ושוב, לא הגעתי, כאילו, לא יודע, אומרים שזה זכות של דורות, שבן אדם עושה תשובה, זה זכות של הדורות אחורה, שהם השפיעו עליו את הדבר הזה. עכשיו, מכל המשפחה שלי, כאילו, הם לא קטנה, כן? אני יחידי שנהייתי הכי, כאילו, ארטקור, כאילו, אתה יודע, חב"ד, אחי, כן. אתה יודע, וזה, מה המשמעות של החיים? חיים עם משמעות, זה המשמעות. זה המשמעות. מדהים. כן. ואני מאוד מסכים עם זה. ושוב, מתוך המקום הזה, אני בטוח שאיך אומרים, יש לנו הרבה עוד מה להוסיף, לדבר עליו, ואנחנו חייבים לעשות עוד פרק כזה. חייב, בטח, מה זה? כי ממש נהניתי לשמוע וגם להשמיע. אני חושב שאם אני שנייה מכניס את זה להכל, אני חושב שבסוף, מה שאנחנו נבחר לעשות ואיך שאנחנו נבחר לעשות אותו, יגרום למשהו. אנחנו לא יודעים מה זה ואיך זה יקרה, אבל זה יגרום, זה יניע, זה יזיז. אוקיי? ומתוך המקום הזה,
האחריות היא עלינו. כאילו, גם שזה משהו קטן, תזיז, תעשה. תמיד אומרים, אם אתה לא מצליח להיות מסודר, תתחיל מסדר את המיטה שלך בבוקר. מה זה לסדר את המיטה שלי בבוקר? כאילו, זה פעולה לגיטימית. אבל זה מניע איזשהו הרגל או התנהגות, שאם תעשה אותה בצורה עקבית ותתמיד לאורך זמן, זה יהפוך להיות חלק ממך, זה יהפוך להיות אינסטינקט. כמו שאתה היום מצחצח שיניים, אתה לא חושב על זה שאתה צריך פעמיים ביום לצחצח שיניים. במקרה הטוב. כל אחד וזה, כמובן. אם אתה רוצה לאכול עכשיו בשר במקרה שלך ואכלת זה, אתה צריך לצחצח וגם הפוך, אבל אני אומר, אתה לא חושב על זה, אתה עושה את זה מאיזושהי פעולה רציונלית שקורית באופן טבעי. אבל איך זה הגיע? מתוך זה שההורים שלך, שהייתך אמרו לך, לך תצחצח שיניים בבוקר, ולך תעשה את זה גם לפני שינה. ואותו דבר עם כל הרגל שאנחנו עושים. והרגלים ואמונות זה מי שאנחנו ביסוד. ומתוך זה, ככה אנחנו פועלים. ואם אנחנו נדע, איך אומרים, לחזק את החוזקות שלנו ולשפר את החולשות שלנו, אין משהו שיעצור אותנו. נכון מאוד. באמת. ואני רוצה להגיד משפט לסיום, נחזור עוד פעם לאישה, שהכל מגיע מהאישה. ההורים שלי שהחיו, ממש דקה. בוא נגיד לכם, לא, אבא שלי עם הלום קרב שלו, ואמא שלי שהגיעה מעיראק, אתה יודע, לא עכשיו הגענו מאיזה משפחת פאר או משהו, אז כאילו כל עבודה שעבדתי בה, פשוט צא לעבוד, כאילו, והכל. ואשתי, אני עבדתי בהרבה עבודות סזיפיות בחיים, אשתי לא הייתה מוכנה לקבל את זה. ובסופו של דבר התחלתי לאיזה נורמולוגית, משהו בזה, על פי היהדות, כן. והיא נתנה לי יום יום. יום יום זה ספר של הרבי מלובביץ', שהוא כתב בתחילת הנשיאות שלו, ואותה אחת אומרת לי, אני אומרת, שמי, אני מרוויח X כסף, אז כאילו, ומה אני, לא למדתי כלום, מה? את אומרת לי. העבודה הרוחנית, היא בכל אדם לפי מהותו ומעלתו. מי שיש בידו לנקוב מרגליות או ללטש אבנים טובות ועוסק באותה מלאכה חשובה, גם אם היא הכנת לחם, ובפרט אם זו מלאכה נחוצה, בכל זה הוא יחשב כאיש שאור, ולחט נחשב לו הדבר. אני לא יודע אם זה המילים מדויקות. זאת אומרת, אם אתה עושה משהו שמכניס לך הרבה כסף, אבל אתה לא טוב בו, ואתה לא אוהב אותו, לחט נחשב לך הדבר. והקדוש ברוך הוא שלח אותנו לכאן עם משימה, כל אחד ואחד בעולם הזה, עם משימה, ולפעמים בן אדם יורד 80 שנה לכאן, לעשות טובה ליהודי אחר, כדי להיות כאן. זהו, מדהים. רומן. זה היה סיכום מדהים, ואני מאוד מסכים איתו. היה תענוג. תודה רבה לך, יפי. באמת.